אנחנו אם כן ממשיכים בלימוד הקדוש של ספר מורה הנבוכים בחלק הראשון. ואיפה אנחנו? חלק ראשון כמובן, כן. פרק נון כבר? וואו, איזה התקדמות מדהימה. פרק נון, כן, אחד, יש אנשים שגם מגיעים, ברוך הבא, פה שלמה. אם כן, אנחנו אם כן בפרק נון, וזה אחד מהפרקים אומנם הקצרים, אבל המשמעותיים. מה הבעיה? אנחנו לומדים ספר מורה הנבוכים לרמב״ם, חלק ראשון, פרק נון, מה כל כך מסובך? זה מורה נבוכים, מה הבעיה? למה זה לא מתאים? למה לא מתאים? אז מה אם זה הרצאה אחרת? נו, אז בחלק הראשון. אין פרק נון? לא יאומן. טוב, בסדר, מה נעשה? טוב, דע אתה המעיין במאמרי זה, כי הדעה, מה זה דעה? זה תרגום של המילה הערבית עתקד. כן, משל אמונות ודעות, על אמנת ועל עתקדת. מה זה עתקד? זה ביטוי שמשתמש בו הרמב״ם בהרבה מקומות כדי לדבר על אמונה. כן, אז למשל, הרבה פעמים המתרגמים תרגמו את המילה העתקד באמונה, וזה לא תמיד מתאים. כי הקונוטציה של המילה אמונה בעברית שלנו, היא דווקא למה שאיננו מבורר בשכל. הוא אומר, אני מאמין שזה כך, מה זה מאמין? אני מחובר לזה, מרגיש טוב עם זה, אבל זה לא יתברר לי באופן רציונלי שכלי. בעוד שאצל הרמב״ם זה בדיוק ההפך. אצל הרמב״ם, המילה אמונה זהה. למילה דעה, שהיא מה שהתברר על ידי השכל. הבה נקרא את המשפט בפנים. דע אתה המעיין במאמרי זה, כי הדעה אינו העניין הנאמר בפה, אלא העניין שהצטייר בנפש, כאשר מאמתים אותו שהוא כך כפי שהצטייר. כלומר, דבר שהתברר לך כאמת, עליו ניתן לומר העתקד, כלומר, אמונה או דעה. ברור? מאוד מעניין שבהשפעת הנצרות יש איזה מין האדרה, העלאה על נס של האי-רציונליות. כלומר, אם אתה מאמין במשהו שאתה לא יכול להוכיח אותו, משבחים את זה. כל הכבוד, תראה איזה כוח אמונה יש לאיש הזה. כן? מה כוח האמונה? הוא מאמין בכל מיני דברים שאי אפשר להוכיח אותם. נו, אז מי אמר שזה טוב? אם זה דברים שאי אפשר להוכיח אותם, אז אולי עדיף לא להאמין בזה. מה, הכל לא כשאתה תאכל? או. ולכן יש פה, אגב, גם על דרך השלילה, יש בספר הכוזרים, מאמר ראשון, הערה מאוד חשובה של רבי יהודה הלוי, אמר החבר, חלילה לנו מאל, שנאמין בנמנע. מה זה נמנע? דבר שלא יכול להיות. או במה שהשכל דוחהו, ורואהו כנמנע. כלומר, לפי רבי יהודה הלוי, אם יש משהו שהשכל דוחה, אתה לא מקבל. מובן. אלא אם כן, יש משהו שהוא יותר חזק מן השכל, והוא העובדות. למשל, אומרים, יהודי מגיע לגן חיות, רואה ג'ירפה, אומר, אין דבר כזה. נכון? אבל מה זה אין דבר כזה? אבל יש. כן? זאת אומרת שיש שני צינורות שעל פיהם אנחנו מקבלים דברים כאמיתיים, או העובדה המאומתת, או דברים שהשכל מוכיחם. זה שני הכלים שיש בידינו. לפי זה דבר שלא יתאמת על ידי השכל, אנחנו לא נקבל אותו, בגלל שהוא לא יכול למלא את הנפש ביישוב שלם מכל צד, כיוון שהצד השכלי לא בא לידי סיפוקו. עד כאן מובן? טוב. יש פה רק שאלה, האם אחרי שהדבר הוא יתאמת כפי שהוא, עדיין זה לגמרי אמיתי, כלומר, האם אנחנו יכולים לסמוך על השכל אובייקטיבי, או שמה, אנחנו מכירים גם בשכל כדבר קצת סובייקטיבי. זה שאלה אחרי קאנט, שוודאי התשובה שלה היא שההכרה האנושית היא סובייקטיבית. השאלה היא האם הרמב״ם גם חשב כך, על זה יש מקום לדיון. אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד כך. מה?
אתה אומר שבשמונה פרקים עלה שיש מרכיב סובייקטיבי לשכל. ברמב״ם. כן, שמונה פרקים זה הרמב״ם כתב. כן? רגע, אני הבנתי אותך נכון או לא? כשאני חזרתי על דבריך, הבנתי אותך נכון או לא? כשחזרתי על דבריך, האם הבנתי אותך נכון או לא? מה? כי אני, כמו שאתה מבקש, אני אקשיב לך. תקשיב גם לי. כן, אני חוזר על שאלתך. האם שאלתך הייתה שבספר שמונה פרקים עולה שלפי הרמב״ם יש מרכיב סובייקטיבי לשכל, כן או לא? האם בזה התכוונת? תודה. אתה רואה, זה בדיוק מה שאמרתי לפני כן. רק עכשיו הקשבת. טוב, אז התשובה היא כן, נכון. בשמונה פרקים עולה באמת שיש מרכיב סובייקטיבי לשכל, לכן אמרתי זה מקום לדיון בדברי הרמב״ם עצמו. יש עוד מרכיבים נוספים במחשבת הרמב״ם שיכולים להורות על כיוון כזה, למרות שזה לא תמיד ברור. זהו. בסדר. עכשיו, ואני חוזר פה על הדברים. דעתה מעיין במאמרי זה, כי הדעה אינו העניין הנאמר בפה, אלא העניין שהצטייר בנפש, כאשר מאמתים אותו שהוא כך, כפי שהצטייר. בנצרות לעומת זה, כן, בבקשה? השאלה מה זה נקרא להוכיח ב-100%. למשל, עובדה, למשל, זה שאני נוגע בקוס וזה חם. זהו נתון, אובייקטיבי. אני יכול לומר, לי זה חם. בסדר, השאלה היא מה המשמעות של המילה חם. חם, הכוונה חם לי. כן. נכון? טוב, זה כבר שאלה לגבי התקפות של ההכרות השכליות שלנו. כן? האם ההכרות השכליות שלנו הן דבר מוחלט או לא? אבל כל זמן שאין הכרה שכלית, זה לא ייקרא דעה. זה מה שהוא אומר. יכול להיות שגם אחרי זה עדיין נשאר ספק. אבל כל זמן שלא יתברר על פי השכל, זה לא ייקרא דעה. כן? או כל מיני שלא יתברר על פי עובדה שזה כך, לא ייקרא דעה. מבחינתו זה ידעה, כן. השאלה היא האם הוא לא עשה טעות לוגית. יכול להיות. יש אדם שמגיע לאמונה מסוימת, אבל על יסוד של טעות. כן? אז זה לא ייקרא דעה על צד האמת. כמובן? בסדר. טוב. בהשפעת, לעומת זה בנצרות למשל, אנחנו רואים שהאמונה היא דווקא במה שאבסורד. כלומר, אם הדבר סותר את הרציונל, יש בזה מעלה מבחינתו של הנוצרי, עד כדי כך שיש מהנוצרים שכתבו שהשכל הוא מסך שמבדיל בין האדם לבין אלוהים. השכל מהווה עיכוב לאמונה. בסדר? אז זה בדיוק ההפך מכוונת הרמב״ם. הייתי אומר שעבור הרמב״ם לומר שהקדוש ברוך הוא יתגלה דווקא בניגוד לשכל, זאתי אכזריות נוראה. זה אומר שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם מתנה נפלאה, והדבר היותר נעלה שבנפש האדם מונע ממנו לדעת את השם. כן? שזה דבר מזעזע, איך אפשר לומר דבר כזה? כלומר, לפי זה הדחייה של המהלך הנוצרי לפי הרמב״ם היא דחייה מוסרית. כן, כמו הרבה שאלות ברמב״ם שמוכרעות באופן מוסרי. טוב, בואו נמשיך. אם אפשר לומר, כן, שהיהודים הספרדים על פי רוב זיהו את המילה אמונה עם דעה, ואילו היהודים השכנדים שהשפרו אולי מהנצרות דווקא זיהו את האמונה עם האבסורד. אנחנו רואים נגיד בתפיסה החסידית וגם בתפיסה הליטאית, שדווקא הדברים הכי קיצוניים נתפסים כאמונה, כאמונת חכמים, או כל מיני כאלה. אתה מתכוון, ראה, אתה מדבר פה על שני דברים. אתה אומר ככה, שאצל הספרדים הייתה נטייה רציונליסטית, ואצל אשכנזים היא רציונלית. ראה, אני רק רוצה לציין שאתה מדבר על תקופות שונות בהיסטוריה. כלומר, הספרדים של ימי הביניים, והאשכנזים של העת החדשה. בסדר? כלומר, זה לא זה, כי השאלה היא, האם זה ניתן להיאמר על האשכנזים של ימי הביניים ועל הספרדים של העת החדשה? ואז אנחנו נקבל כמה הפתעות. כן. ברור, ברור. למשל, אתה מוצא היום בציבור הספרדי, גם כן היום, איזושהי נטייה של האדרת האבסורד. אמונה זה למעלה מהשכל. יש גם דבר כזה, נכון? האמירות למשל כגון רבנים לא טועים. הן אמירות מקובלות לצערנו היום בכל הציבורים היהודים דתיים, נכון?
השאלה מפה השורש התחיל. יכול להיות. כן, אני לא בטוח שהנטיות האלה, כלומר, מאוד קשה לומר אם זה דווקא מהנצרות או שזה דברים שכתבו וכדומה. יש כל מיני, אבל בהחלט יש משהו בזה. טוב, אם אתה מאותם שמספיק להם מן ההשקפות הנכונות, או שחושבים שהן נכונות, בכך שתאמר אותם בפיך, בלי שתשכיל אותם ותבינם. כל שכן שתחקור בהם על הנכון, הרי זה קל מאוד. כפי שאתה מוצא רבים מן הפתאים, תופסים דעות שאינם מבינים להם עניין כלל. למשל, אתה לוקח אדם ברחוב, ואתה אומר לו, תגיד, מה נראה לך יותר? תורת היחסות או תורת הקוונטים? מה אתה אומר? תשמע, לא יודע, לי נראה דווקא יותר תורת היחסות. אבל אשתי דווקא חושבת יותר תורת הקוונטים. יש לנו ויכוח בבית על זה, מדי פעם. השאלה היא, האם למדתם פיזיקה שניכם? לא, לא, לא למדנו כלום. אפילו בגרות במתמטיקה לא עשינו, אבל אנחנו מרגישים ככה. אז ברור שזה שטויות. כלומר, אתה לא יכול להביע דעה בתחום שאין לך בו כל חקירה. למשל, יש פיוט שקוראים לו יגדל אלוהים חי וישתבח, שבו יש כמין סיכום של 13 העיקרים של הרמב״ם. לומר את האמת, הרמב״ם היה מן הסתם מתנגד לאמירת השיר הזה. כי לפי הרמב״ם, עיקרי האמונה זה לא דבר שאדם מכריז עליו, אלא זה הדבר שאדם משיג אותו. ואיך הוא משיג אותו? על ידי ראיות שכליות, על ידי התבוננות, היסטורית וכדומה. כן, יכול להיות גם כמו הכוזרי, אבל לכל פנים, יש בירור של אמיתת הדבר. ולא סתם, הכרזת האמונה בגלל שהשיר יפה או נאמר במנגינה נאה. כן. אז למה בכל זאת יש עיקרי האמונה? עיקרי האמונה זה מין מינימום של מינימום של התחלה של חוליה ראשונה בשרשרת. כן, כלומר, יאמר אדם, כבוד הרב, רבנו משה בן מימון, אני עוד לא הגעתי לכל הלימודים האלה, אבל אני מרגיש שייכות. ומה מתחילים? יאמר לו הרמב״ם, תתחיל עם 13 עיקרים. אבל אתה תיקרא מאמין רק אחרי הבירור. כן? מה ההבדל, רק שנייה, אני הולך לקרב את זה. מה ההבדל בין להוכיח לעצמך בהנחה וזה אינו תהליך אובייקטיבי, לבין דרישת הנוצרים לשכנע את עצמך שדבר מה הוא נכון? בשני המקרים אין ודאות שדבר נכון מבחינה אובייקטיבית. זה בהנחה שהשכל איננו אובייקטיבי. כן? דבר שאמרנו שיש מקום לדון בו. עכשיו, האם, נגיד ככה, נגיד שהשכל הוא סובייקטיבי, אבל נגיד שאדם קיבל הוכחה סובייקטיבית כמספקת אותו. זה יקרה שהוא מאמין. לעומת הנוצרי שסובר שעד רבה, אם דבר הוכח, הוא לא יכול להיות נושא של אמונה. זה ההבדל. טוב, בואו נמשיך. אבל אם אתה ממי שנשאו ליבו להתרומם למעלה הנעלה הזו, מעלת העיון, ושיתברר לך באמת שהשם אחד אחדות אמיתית עד שלא יימצא לו הרכבה כלל ולא השערת חלוקה בשום פנים ואופן. כלומר, לפי הרמב״ם, אתה במעלה עליונה אם אתה הוכחת לעצמך בראיות את הנושא שאתה מאמין בו. אז כאן אנחנו נכנסים פה לשאלה גדולה. האם לפי הרמב״ם להאמין פירוש הדבר להוכיח? למשל, אפשר כן לראות את זה בסגנונו של רבנו בחיה אבן פקודה בספר חובות הלבבות. לפי רבנו בחיה אבן פקודה, להאמין פירושו להוכיח, ולכן לדעתו של רבנו בחיה ישנה מצווה דאורייתא להביא הוכחות פילוסופיות ליסודות האמונה. למשל, להוכיח שיש אלוהים זה מצווה דאורייתא לדעת רבנו בחיה. האם הרמב״ם זהה לאמירה הזאת או לא? יש מקום כאן לדון. כי הוא אומר, אם אתה מאלה שהם בעלי העיון, אז אתה צריך להוכיח לעצמך שהשם אחד.
השאלה היא, איזה מצווה אני מקיים בזה? האם אני מקיים בזה מצוות אמונה, או שמה מצווה אחרת? ענתם את השאלה שלי? לא. אז למה אתם לא אומרים שאתם מבינים את השאלה? כי אני אמשיך לדבר, ואף אחד לא ישאל, ואז השיעור יעבור, אנשים יהיו מבסוטים, שמענו שיעור מעניין, רק אי אפשר לחזור עליו. כן? לכן, יש חובה, כשמשהו לא ברור, לשאול. אז אני חוזר עוד פעם על שאלתי. האם דברי הרמב״ם שקראנו עכשיו, הם זהים לדבריו של רבנו בחיה? זאת השאלה שאני שואל. רבנו בחיה אומר, שלהאמין פירושו להוכיח. בסדר? האם גם לפי הרמב״ם להאמין פירושו להוכיח? או שמה הדרישה שלו להוכיח פה איננה זהה עם האמונה, אלא עם משהו אחר? זאת השאלה שלי. הבנת את השאלה שלי עכשיו? מה זה המשהו אחר? רגע, השאלה קודם כל ברורה? לא, כן, אבל למה זה משהו אחר? לא משנה. נגיד שאולי זה מצווה, אולי להוכיח פירושו לאכול מצה בליל הסדר. לא יודע, מה אכפת לי? אבל השאלה, גם אם אני לא אסביר לך מה זה המשהו אחר, לשאלה יש תקפות. בסדר? אז האם השאלה ברורה? כן. גם בלי לדעת מה זה משהו אחר. אוקיי. אתה רואה? טוב. עכשיו בואו נחזור לעניין. כולם הבינו את השאלה? הרמב"ם לא מדבר על להוכיח שיש אלוהים, להוכיח שהוא אחד. כן, אבל אנחנו נראה גם בהמשך שגם להוכיח שהוא קיים. כן. אבל נגיד, להוכיח שהוא אחד. נגיד, לפי רבנו בחייה, להאמין שהשם אחד, פירוש הדבר להוכיח שהוא אחד. וגם לזה יש מצווה. כלומר, זה מצווה דאורייתא. מאיפה הוא לקח את המצווה דאורייתא הזאת, רבנו בחייה? בפסוק, וידעת היום, והשבות אל לבביך, כי השם הוא האלוהים בשמיים מעל וארץ תחת עיניו. כלומר, לדעתו, והשבות אל לבביך, על ידי הוכחות פילוסופיות. יוצא לפי זה, שמימי משה רבנו, נצטוו בני ישראל, מכאן ואילך, לעסוק בפילוסופיה. יש קושי, הייתי אומר, של סבירות, באמירה הזאת. כלומר, איך אפשר להגיד דבר כזה? הרי הסגנון של הראיות הפילוסופיות זה משהו מאוחר בהיסטוריה. זה התחיל מיוון, מיוון הקלאסית, לא ממשה רבנו. לכן כל האמירות האלה של הסברות רציונליסטיות לתורת משה הן קצת קשות. כן, וזה מבחינה, הייתי אומר, מבחינה אנתרופולוגית, הייתי אומר. מה? למה את חייב לומר שזה פילוסופיה? ככה מסביר רבנו בחייה. לא חייב להסתבר, כמו שרבי עקיבא אומר, כמו שהחייב מתאבד. מה זה גם ראייה? זה סוג של הוכחה פילוסופית, מה שרבי עקיבא אומר על הקברנית. כן? כן, טוב, זה ראייה פילוסופית. השאלה היא גם מה הערך של ההוכחה הזאת, זאת שאלה. כן? אבל זה ראייה פילוסופית. כן, בבקשה. זה גם שאלה. נגיד ככה, אתה שואל פה שאלה כללית, שלא קשורה דווקא לרמב״ם או לרבינו בחיי, אלא בכלל. אדם שלא מאמין, האם הוא יכול לקיים מצוות? או שלא התבררה לו האמונה בצורה שכלית. שלא התבררה לו האמונה באופן שכלי, האם הוא יכול לקיים... טוב, זו שאלה אחרת. האם האדם הזה מאמין, למרות שהוא לא בירר באופן שכלי, או לא? לא, אבל הרמב״ם ספציפית תולה את האמונה בשכל. זאת השאלה, האם הרמב״ם תולה את האמונה בשכל או לא? רבנו בחיה, כן. אז יכולת לשאול את זה על איבדי רבנו בחייה. אבל לא שאלת את זה על איבדי רבנו בחייה, שאלת על איבדי הרמב״ם. וברמב״ם אני עדיין בהתלבטות, אני באמצע הרי הבירור, נכון? לפי רבנו בחייה, האם אדם שלא יתברר לו באופן שכלי מציאות השם, האם יש לו בעיה לקיים מצוות? התשובה היא שכנראה שאין לו בעיה, כי הוא נאמן למצוות מסיבות סוציולוגיות, כדרכם של העיוורים שהולכים, ככה זה המשל שהוא מביא. אדם שעיוור, ושם את ידו על כתפו של חברו שגם הוא עיוור, ובסוף השרשרת יש אחד שרואה. בהנחה שמי שרואה בתחילת השרשרת באמת רואה, והוא רואה נכון. פה הוא סומך כמו על הפוזרי על המסורת? אפילו לא בטוח שזה על המסורת, אבל הוא סומך שהוא יודע, כן? זה כמו שאחד הרבנים החשובים מבני ברק פעם כתב מאמר שהזדעזעתי לקרוא. הוא אומר, אם ישאלו אותי בשמיים מדוע הייתי נגד הציונות, אז אני אגיד כי החפץ חיים היה נגד הציונות. עכשיו, לא הבנתי את הנקודה הזאת. הרי אם כל בני ברק אומרים, בטח הרב ההוא יודע, ואתה הולך לרב ההוא, הוא אומר, אני גם כן לא יודע, אבל הרב ההוא יודע. כן? בעיה. כן. אבל כנראה שלא, זאת אומרת, זה בסדר. אפשר לקיים מצוות מתוך מנאמנות חברתית, אבל זה לא רציני, לפי רבינו בחייה. כן? אבל זה יכול להיות
באופן, אבל אני אומר יותר מזה. נגיד אדם לא מאמין בתורה. לא מאמין בשם. לא מאמין בתורה. למה שיקיים מצוות. נכון? הרי כבר אמרו במשנה במפורש, שיקבל על עצמו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך עול מצוות. היה פעם איזה יהודי שאמר לרב צבי יהודה, אני כבר זמן רב לומד אצלך כבוד הרב, אני רוצה עכשיו לקיים מצוות. ענה לו הרב, עוד לא. אתה עוד לא מוכן. טוב, אבל מדי פעם הוא היה חוזר, יום אחד הוא התעקש מאוד, אמר, אני רוצה כבר לקיים מצוות. אמר לו הרב, זה דמה. בסדר, בוא ניקח, כדי להתחיל, את ספר המצוות. ואז הם פותחים, מצווה ראשונה, לדע שיש אלוה. טוב, הבין שעוד לא הגיע הזמן. בסדר? זאת אומרת, זה, יש הגיון בזה, כן, מה אתה אומר? שלפי רבנו בחיי הוא עובר גם על איסור של בונה ודעת הבריות, אם הוא לא מגיע למצב של ידיע? לא, עד כדי כך לא נגזים. כן. מה הוא יעלה על? המצווה הזאת לא קוימה עד שהם באו חכמי ישראל ששארו חכמה פילוסופית? כן, זה הסיבה. מה שאתה אומר, זה הסיבה שגדולי ישראל כנראה לא קיבלו הרי את דעתו של רבנו בחיי. כן? לכן הגאון מווילנה היה אומר לתלמידיו, שילמדו את ספר חובות הלבבות, אבל במקום שער הייחוד, ילמדו ספר הכוזרי. כן? כי זה מכאן ההנחיה של הגר"א. עכשיו, האם הגר"א אמר לא ללמוד את שער הייחוד? ודאי שלא. אפשר ללמוד, לא רק שאפשר, צריך ללמוד שער הייחוד. זה חלק מן הספרות היהודית לדורותיה. השאלה היא, ממה האדם בונה את ההתקשרות שלו לתורה ומצוות, האם על פי הדרכים הפדגוגיות של רבנו בחייה, או על פי הדרכים של רבי יהודה הלוי. זה בעצם הדיון. אבל ודאי שאדם צריך ללמוד הכל. כן, הרי אנחנו גם לומדים דברי כפירה, אז למה שלא נלמד גם דברי אמונה? עכשיו, בואו נחזור אם כן לשאלה שלי עם הרמב״ם. האם הרמב״ם, כשהוא אומר שאתה מחויב להאמין על פי, כלומר, כשהרב אומר שאתה מחויב להביא ראיה לייחוד השם, למשל, האם הוא מתכוון לומר שזה זהה למושג אמונה בשם, או לא? זאת השאלה ששאלתי. עכשיו ברור? בסדר. מכאן שכדאי, כשמשהו לא ברור, לשאול, כי לפחות השיעור יהיה עם תועלת. הלאה. התשובה לעניות דעתי היא שכנראה, לפי הרמב״ם, מי שמביא הוכחות פילוסופיות לנושא האמונה, מקיים בזה מצוות אהבת השם. אהבה. מובן מה שאני אומר? אלא מה? שבסופו של דבר, הידיעה והאהבה, בסופו של דבר מתאחדות. אבל זה מנוי בספר המצוות של הרמב״ם, וגם בהלכות יסודי התורה שלו, כשתי מצוות שונות. יסוד היסודות, לידע שיש שם מצוי ראשון, לידע שהוא אחד, מצווה לאהבו. איך אוהבים? על ידי ההתבוננות, העיון בסתרי הבריאה, ומתוך כך מגיע האדם לאהבה. והאהבה, אומר הרמב״ם, אינו אוהב את השם, כך הוא כותב בלכות תשובה, אינו אוהב את השם, אלא בדעת שידעהו. ועל פי הדעה תהיה האהבה, עם מעט מעט ועם הרבה הרבה. לפיכך, צריך האדם לייחד את עצמו לחוכמות וללימודים המודיעים לו את קונו, כפי שביארנו בהלכות יסודי התורה. ומה הוא ביאר בהלכות יסודי התורה? את מצוות האהבה. ברור. אמונה בשם. לפי רבנו בחייה? כן. יש מצווה של אמונה בשם, ולפי רבנו בחייה היא מתקיימת דווקא על ידי הוכחות פילוסופיות. אני לומד את מה שהרמב״ם כותב, כן? אתה מקשה ממישהו אחר, בבקשה, אבל איך אומרת הגמרא? גברא אגברא קרמית? אתה מקשה מאדם על אדם? אנחנו לומדים מה אומר הרמב״ם, בסדר? והרמב״ם אומר שיש מצווה להאמין בשם. עכשיו, נתקשו בזה המקשים. איך יכול להיות שיש מצווה כזאת? הרי מי נתן את המצווה? כן, זה קושיה לוגית מה שיקשו. הם אמרו, אם אתה מקבל מצווה, סימן שיש כבר מצווה, אז אם כבר אתה כבר מאמין בו, איך יכולה להיות מצווה להאמין שיש מצווה? כן?
על זה יקשו כמה קושיות וניתנו מיליון תירוצים, חלקם טובים, חלקם גרועים. בסדר? בבקשה. עכשיו, יש גם הדעה של רבינו חסדאי קרסקס. רבינו חסדאי קרסקס אומר שאין מצווה כזאת. ברור. השאלה היא למה הוא אומר שאין מצווה כזאת? האם בגלל שהאמונה היא טבעית וספונטנית ומובנת מאליה, כפי שיש רוצים לטעון, או משום הקושי הלוגי לבסס את זה כמצווה, אבל לא שזה מובן מאליו. כן? מי שטוען שהאמונה היא דבר המובן מאליו, צריך להביא ראיה לדבריו. אני הייתי אומר יותר מזה. הטענה שהאמונה היא דבר טבעי ומובן מאליו, היא קרובה להיות טענה פנתאיסטית. בגלל שאם אתה אומר שהאמונה היא מובנת מאליה, סימן שהיא חלק מהטבע. אז אלוהים הוא הטבע. נכון? ואני יודע שלפי היהדות אלוהים הוא לא הטבע. הוא אפילו ברא אותו. כן, בבקשה. כן. יש הבדל בין מצוות האמונה בין ארץ ישראל לבין הגלות? זה כבר שאלה מעניינת. תסביר, לא הבנתי למה אתה אומר את זה. כלומר, אני חוזר על שאלתך. אתה אומר, האם לפי הרב קוק יש הבדל בין מצוות האמונה בארץ ישראל או בחוץ לארץ? נגיד ככה, השאלה נראית מעניינת, אבל אני חייב לעבור איזה משוכה. למה שיהיה הבדל? עכשיו שמתעוררים כאילו הדור החדש. לא, אבל אני שואל לגבי מצוות. האם מצוות הן שונות בארץ ישראל ובחוץ לארץ? יש מצוות שעושים אותם רק זכר. זה לא משנה, אבל התוכן של המצווה? אותו תוכן, למשל, אותה שמירת שבת בארץ ישראל ובחוץ לארץ. אני חייב לשמור באותו אופן. אבל באיזשהו מקום... אתה אומר, יש הקרנה, יש פעולה אחרת, זה אני מסכים. אבל לגבי הגדרת המצווה, הגדרת המצווה היא אותה הגדרה. הייתי אומר ככה, המאמין הוא אחר. כן. נכון, ודאי. זאת אומרת, הנתונים ש... כלומר, זה כמו שלמשל אתה אומר, אדם צריך להנות בשבת. נגיד, יש מצוות הנאה. אבל יש אחד נהנה מזה, אחד נהנה מזה. לכן, אפשר לומר שאופן הקיום של המצווה יהיה שונה. כן? ברור. זה כן, בוודאי. לכן, כיוון שאנחנו היום בארץ ישראל, אז ברור שהגישה שלנו משתנה, לא שהמצווה השתנתה. זה מה שאמרנו בתחילה זה סובייקטיבי, מי שמתברר אצלו בעצם יכול להיות שזה קשור לסובייקטיביות של האינטלקטואלית יותר גבוהה, אז הדרישה תהיה יותר גבוהה. כן, נכון. בהחלט. כן. אז אצל הרמב״ם, מה בין מצוות האמונה ומצוות האהבה? אני חושב שזה שני דברים שונים, למרות שזה לא כל כך פשוט. מדוע? אומר הרמב״ם על מצוות האהבה בהלכות תשובה, אינו אוהב את השם אלא בדעת, שידעהו. נכון? יוצא לפי זה שמצוות הדעת, מה שקרה פה העתקד, זה מצווה ששייכת לאהבה. זאת אומרת, אם יש משהו שאני יודע, ועכשיו הוא גם מתברר לי בראיות, אז אני מבין יותר טוב מהו הדבר שאני מחובר אליו. ואז יש בעצם הפנמה, ספיגה יותר מעמיקה, וזה יוצר אצלי אהבה וודאות. בסדר? הוודאות היא מה שסוג של אהבה. עכשיו השאלה מה לגבי מצוות ידיעת השם שהרמב״ם מדבר עליה, שזה לא כל כך פשוט, כי שם הוא כותב יסוד היסודות ועמוד החוכמות לידע, שיש שם מצוי ראשון והוא ימציא כל נמצא, וכל הנמצאים משמיים וארץ, ומה שביניהם לא נמצאו אלא מהמיטת ימצאו. ושם גם הרמב״ם מביא ראיות למציאות השם, סיבוב הגלגל וכדומה, נכון? כן. יוצא לפי זה שההגדרה שנתן הרמב״ם למצוות ידיעה היא זהה להגדרה שהוא נתן למצוות אהבה. והנה הוא מנה את זה כשתי מצוות, הכיצד? מובן את השאלה שלי? כן. טוב. אני רוצה לתת התחלה של תשובה, אני לא יודע אם יש לי תשובה שלמה לזה. מובן את השאלה שלי? לא, לא ראיתי שלא שמתי. לכן שאלתי אותך. זה, אני יש לי נטייה כזאת לזהות. טוב, פשוט מאוד, אני חוזר על השאלה. למדנו שמצוות האהבה לפי הרמב״ם זהה לידיעה, נכון? אינו אוהב את השם אלא בדעת, שידעהו. מצד שני, עוד לפני שהוא דיבר על מצוות האהבה, הוא דיבר על מצווה לידע. לידע שיש שם מצוי ראשון. אם כן, הידיעה הזאת שם היא גם כן בדרך השכל. והראיה שם שהרמב״ם מביא אפילו ראיות למציאות השם בפרק שמדבר על הידיעה עוד לפני הפרק על האהבה.
יוצא שאם אני הולך עד הסוף, אין הבדל מהותי בין מצוות מציאות השם לבין מצוות אהבתו, ויראה הרמב״ם מנה את זה כשתי מצוות. עד כאן קושייתי. הקושייה ברורה. מה? יפה. אני רוצה לתת התחלה של תשובה, אני לא בטוח שיש לי משהו ברור בנושא הזה. אבל נראה שיש גם דרגות של העמקה בידיעה. כלומר, יש התוודאות ראשונה אל הידיעה, על ידי ראיות, אבל ראיות מספיקות ולא מוחלטות, ויש עומק הראיה, שזה מביא לאהבה. ואני רוצה קצת להביא הוכחה למה שאני אומר. הבנת מה שאני אמרתי קודם כל? לפני שאני מוכיח את מה שאני אומר. הרמב״ם, איך הוא מוכיח שיש אלוהים שם? בפרק א' של הלכות יסודי התורה? סיבוב הגלגל, נכון? שהגלגל סובב בלא סוף, ולכן אי אפשר, שהרי הגלגל הרי הוא מוגבל, אז, והרי הוא סובב תמיד, אם כן יש כוח אינסופי שמניע אותו. אם הוא אינסופי, ודאי שהוא לא חומרי. הוא ודאי חיצוני לו. אם כן יש מציאות טרנסנדנטית שמניע את הגלגל. עד כאן דברי קודשו של הרמב״ם. נכון? למה זה... מה? למה זה, אתה יכול לומר, כוח המשיכה, זה שאפשר להקשות על התשובה של הרמב״ם, על ההסבר של הרמב״ם, זה נושא בפני עצמו. אבל קודם כל, זה ההוכחה שהרמב״ם מביא. בסדר? שאלה, האם הרמב״ם מאמין בהוכחה הזאת? שואל שאלה כבדה. ראינו שגם זה ישתנה לו, כמדי. לא, יש משהו אחר. על מה בנויה ההוכחה של הגלגל? על זה שהעולם קדמון. והרי הרמב״ם לא מאמין שהעולם קדמון. ולכן מזה, אם העולם לא קדמון, אז הרי היה נופלת. בגלל שאתה אומר שהגלגל סובב תמיד בכוח שאין לו גבול. כדי שהנחת היסוד שיש מאחורי זה, שהגלגל מסתובב תמיד בכוח שאין לו גבול, זה שהוא תמיד יסתובב. אבל אם הוא נברא, אז יוצא שזה לא כוח אם שאין לו גבול. זה רק מאז שהוא נברא. אז אולי יש גבול? אז אולי גם בעתיד לא יהיה. איך אתה יודע שבעתיד לא ייפסק הגלגל? אולי הגלגל יפסיק להסתובב. אם הוא התחיל, אז אולי גם הוא יגמור. לא, זאת אומרת, הנחת הרמב״ם, שאנחנו יודעים שהגלגל יש לו כוח אינסופי, שהוא מגלה בסביב... מה זה ההנחה הזאת? על יסוד מה היא בנויה? על יסוד זה שהגלגל תמיד יסתובב. שאם לא כן, אם הוא התחיל, אתה לא יודע אם הגלגל יש לו כוח אינסופי, אולי יש לו גלגל, יש לו כוח סופי. נכון? מי מקשה את הקושיה הזאת? הרמב״ם עצמו, בסוף חלק ראשון. הוא התחילת חלק שני. הוא מקשה על דברי עצמו. נכון? אז אלא אומר הרמב״ם, כתבתי לך את ההוכחה הזאת, כי אליבא דכולי עלמא. גם למאן דאמר שהעולם קדמון, שזה לא דעתנו. יוצא לפי זה שהראיה הנדרשת כדי להגיע למציאות השם, היא מספיק ראיה לא טובה. בסדר? אבל אם אתה רוצה להגיע לאהבה, אתה צריך גם ראיות טובות. בסדר? אז זה כנראה שיש תרי גווני ידיעה אצל הרמב״ם, תרי גווני הוכחות. אפשר אולי גם באמת שיש גם שינוי בלשון. לדע שיש, או בדע שידעי הוא. יפה. כן, זה כמו לדעת את הקיום ולהכיר את האי. כן. למשל, אני יודע שיש שם פקיד מאחורי הקיר, אבל אני לא מכיר אותו. כן, זה יכול להיות. זה המצוא של הידיעה והמצוא של יפה, אבל שניהם שכליים. כן. בסדר. טוב. הוכחות שכליות יכולות להוביל לאן שהוא? הרי נאמר את האמת, אנחנו מוגבלים וחיים בערפל מוחלט. יש מישהו שיכול לומר שהוא יודע משהו על סמך הוכחה שכלית? כן, הרמב״ם. דקארט, יובל שטייניץ. לא, באמת. יובל שטייניץ, השר, כן? כתב ספר, הוא גם פילוסוף, הוא כתב ספר פילוסופיה. והוא דווקא טוען שיש לו הוכחות שכליות למציאות האלוהים. והוא חי טוב עם זה, כן? מה? אבל אהבה זה... זה רגשי. זה רגשי. זו, אז הרמב״ם אומר, אתה צודק, אהבה זה רגשי, אבל אהבה זה רגשי אחרי השכלי. זאת אומרת, יש הבדל בין להתרגש ממשהו, לבין להתרגש אחרי ידיעה. למשל, אני לא יודע שום דבר ביהדות, אני מגיע לזה ישיבה באמצע הקפות שניות, וואו, זה עושה לי את זה, נכון? רגשי. האם זה נקרא שאני מאמין? לא. אני רק אדורש שיש פה משהו רציני. אנשים פה מוכנים לרקוד שעות על גבי שעות, מסביב למשהו שאני לא מבין אותו. אחר כך אני לומד, ואז
כשאני רוקד בהקפות הבאות, וואה, זה סופר. כן, לכן יוצא לפי זה, שלפי הרמב״ם, ההופעה הרגשית שבאה בעקבות שקשורה לאהבה, היא בעקבות הידיעה השכלית. אז אם ככה, אם לי יש איזושהי, בוא נגיד את זה ככה, התנהגות, שאני לא מבין אצל השם, אני יודע שהוא קיים, אני מאמין בו, אבל אם אני לא מבין התנהגות של השם... עם הרע, שאלת הרע. כן? מה זה התנהגות שאתה לא מבין אצל השם? הרע שיש בעולם? נגיד. כן, נו. הרע שיש בעולם. נכון. אם אני לא מבין אותו, אז זה אומר שיש לי... איך החיסרון בדבקות, ודאי, ודאי, נכון, נכון. ולכן לפי הרמב״ם זה חשוב וקרדינלי מאוד לעסוק בשאלות של דברים הבלתי מובנים. בין היתר, הרע. הייתי אומר שזה השאלה שהטרידה את כל גדולי ישראל לאורך כל הדורות, שאלת הרע, או יותר מכל שאלה אחרת. כן, בבקשה. לכאורה, בקשה שאלת בפסוק המפורד, שאלת השם ככה בכל הברעו, בכל המשך ובכל מודך. נו. זה שלושה גדרים כבר חזר פרשו, זה הממון, זה נוטל את נפשך וזה ישתנה את צריך. נו. אז הרב אמר שכאילו המידות של האדם תלויות בכמה, כאילו הרגש שלו, כמה הוא גם משקע במידות שלו, זה תלוי כמה הוא גם מבין את מה שהוא, זה השפע. אבל לכאורה בנפש, השכל הוא לא חלק מהנפש, לא? כשאנחנו אומרים בנפשך, אז... כלומר, אתה חולק על הפירוש שנותן הרמב״ם בשמונה פרקים, סוף פרק חמישי, לבי אהבת את השם אלוהיך. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כן? כלומר, הרמב״ם הרי שם כותב, מה פירוש הדבר ואהבת? הכוונה שתגיע לדעת. איך? על ידי כל לבבך וכל נפשך וכל מאודיך. כלומר, שתשתמש בכל כוחות הנפש כדי לדעת את השם. אחד מכוחות הנפש, החלק השכלי שבנפש. זה כמו שהפילוסופים אומרים שבשביל להגיע להתגלות הנפשיות אתה צריך להסתדר עם הסביבה. מה זה קשור? שיהיה לך זמן ללמוד בנחת. נכון, נכון, ודאי. הרמב״ם מסכים. זה כל המטרה של המידות גם קטנות. כן, ודאי. הרי הרמב״ם כותב, מדוע התורה נתנה בפרשת בחוקותיי כל מיני הבטחות שמנם העיקר? כן, הרי בפרשת בחוקותיי כתוב הכל חוץ מעולם הבא. כן? אומר הרמב״ם, זה בגלל שעולם הבא אי אפשר לדבר על זה. אבל אפשר לדבר על התנאים. והתנאים הם שהאדם צריך שלא יהיה נרדף, חולה או רעב. נכון? אם אדם רעב, נרדף או חולה, הוא לא יכול להתרכז, הוא לא יכול לדעת את השם. אז אחרי התורה הבטיחה לנו שלא יהיה לנו שלושת הדברים האלה. במובן הזה יש קרבה אל הגישה של הפילוסופים. כן, טוב. אז בואו נתקדם. כן. האם קיום מצווה, בלי לדעת מה הטעם של המצווה, פוגע באמונה? באמונה? קיום מצווה בלי לדעת את טעמה, האם זה פוגע באמונה? אתה יכול להסביר לי למה? מבחינת לדעת השם. מבחינת, אמרנו שיש קשר בין האמונה לבין הידיעה. נכון, זה נכון. אמת. אבל מה זה קשור לטעם המצווה? יכול להיות שאני יודע שיש אלוהים, אני מאמין בזה, אני ביררתי את זה שכלית, רק עד לא הבנתי את מצוות שעטנז. מה זה קשור? קיום המצווה, השורש שלה הוא מתוך... ברור, אז קיום המצווה. גם קיום המצווה צריך לדעת למה. אבל זה נושא בפני עצמו. כשם שצריך לדעת את השם, גם צריך להבין את מצוותיו. זה שני ענפים שונים, כן? אתה איתי? כן. שלום רב. אם אנחנו... מכריעים על סוגיות כגון האם העולם קדמון הוא מחודש על ידי המסורת או עדות הנביאים, כל עוד שלא יכולים להשיג את זה וכך מאמינים בזה, איך נכנס השכל במובן שאנחנו מדברים עכשיו הוכחה פילוסופית כדי להתגבר על האנטינומיה זו או אחרת? תודה. טוב, זה כבר אתה נוגע בדברים שהרמב״ם ידון בהמשך. כן, מצד אחד אתה אומר שיש שאלות שאנחנו לא יכולים להכריע הכרעה מוחלטת על פי השכל, אלא מסתמכים על ה... על דברי הנביאים, כגון שאלת קדמות העולם. נכון? ואף על פי כן, למרות שהרמב״ם אומר שאין לו ראייה מוחלטת באופן על פי השכל לבריאת, זה לחידוש העולם על פני קדמותו, ובכל זאת משתדל לחפש במציאות אותות המראים על חידושו של העולם. כגון הפיזור הבלתי שווה של הכוכבים ברקיע, שלפי דעת הרמב״ם זה אחת הראיות להתחלה רצונית. כן? אז בכל זאת משתדלים כמה שיותר, למרות האנטינומיה, מנסים לקרב. טוב. כן. יוצא משהו מאוד מוזר,
שלפי הרמב״ם השכל נפעל דווקא בקשר לעולם ולא בקשר לאלוהים. למה הוא גיבל בגלל שלו? על העולם הוא לא יודע אם הוא נברא או נברא, אבל אצל אלוהים הוא יכול להוכיח. נכון, נכון, נכון. לא, הייתי מצפה הפוך. אלוהים, כשאת אלוהים אי אפשר יהיה להוכיח, אבל על העולם יהיה אפשר לומר. זה שאלה, זה הערה יפה. זאת אומרת, אני חוזר על שאלתך. אתה אומר, יוצא משהו מוזר מדבר הרמב״ם. שמציאות האלוהים הוא יכול להוכיח. אבל על העולם, אם הוא קדמון או מחודש, הוא לא יכול להוכיח. והיית מצפה שזה בדיוק ההפך, כי הרי העולם קרוב יותר אלינו, ואילו אלוהים רחוק מאיתנו. נכון. ההערה היא טובה, אבל תשובה אין לי. כן? אבל הבנת את השאלה שלו? כן. אני חושב שיש דברים שהם אפשרי המציאות, ויש דברים שהם חויבי המציאות. בגלל שהעולם הוא אפשרי, אז יכול להיות מברור לא, אבל בגלל שהאלוהים הוא חכה המציאות. אז בדיוק הפוך. אם העולם הוא אפשרי המציאות, אם כן הוא נברא. מה שאין כן, אם הוא קדמון, אז הוא מוכרח המציאות. כן. זה לא בדיוק מה שהכוזרי לכאורה אומר, כאילו שמבחינה פילוסופית הנטייה להגיד שהעולם הוא קדמון. אם אדם הולך רק מסכת בלי המסורת, אז זה... נכון, אז הוספת גם את הכוזרי בזה, לרשימה של התמויים. אז התשובה היא באמת לא תהיה שיחית, היא תהיה מסורת, לפי משהו. אבל זה הקושיה. הקושיה של יוחאי היא... איך יכול להיות שיש לי, על פי השכל, יותר ידיעה על אלוהים מאשר על עולמו? זאת השאלה שהוא שואל. נתת את השאלה שלו? בסדר. אז זה לא נתת את התשובה. צירפת את רבי יהודה הלוי לבעיה. כן. אני רוצה להמשיך את השאלה שלו. בבקשה. כשרוצים להשיג את הידע, זה לא עובדים דרך לימודים שפוגשים אותם קודם כל בעולם הזה? נכון, ודאי. לפי מה שהוא אומר, אם בעולם הזה אנחנו לא יודעים להוכיח, דברים מסוימים, אז איך אנחנו סומכים על כל מיני דרכי חשיבה או כל מיני דברים שאנחנו רואים בעולם, ואנחנו אומרים שזה מוקלט לגבי האלו. כאילו סתם זה ההפך מהשכל, זה לא הגיוני שזה יהיה בכלל. לא רק שזה... כלומר, אתה אומר כאן, כן, אתה בעצם מקשה את קושיית המהר"ל. המהר"ל מקשה את זה. אם אני מבין אותך נכון, תסביר לי אם הבנתי נכון את שאלתך. אתה שואל, אנחנו רוצים להגיע להוכחת מציאות האלוהים, על ידי הכלים שלנו, והכלים שלנו לא מצליחים לפתור שאלות פחות חמורות. נכון? כגון מספר השערות של ראשי. כן? נכון, זו השאלה שלך? כן, אבל זה לא רק זה, זה גם... כל הוכחה שאני מביא, גם מוחלטת גם. לפי זה גם כל הוכחה לא מוחלטת, כיוון שהכלים חסרים. כן. אז כל כך אומר שהידיעת הסיבה הראשונה היא חסרה. נכון? קושיה יפה. קושיה זו, הקשה מהר"ל מפראג, בספר גבורות השם, נדמה לי בפרק 50, אני לא צועד, משהו כזה. בסדר? כן, אבל הרמב״ם אומר שלא יכול להיות דברים שהם לא הגיוניים. הרמב״ם... הבנתי, אז אתה אומר. כן. אז איך אנחנו ממשיכים אחרי זה? לא, אז הרמב״ם יענה לך. הרמב״ם יענה לך. ככה, אני מניח, הוא לא פה כדי לענות במקומי, לענות, אבל אני אנסה במקומו. הוא יענה לך שאומנם אני לא יכול לדעת כל דבר, אבל בדברים בגדול אני יכול לדעת. זה כמו שלמשל, אומר הרמב״ם, לגבי טעמי המצוות, שהתורה נתנה לנו אפשרות להגיע לידיעת הטעם בכללות ולא בפרטות. למשל, זה שצריך להקריב קורבנות, אומר הרמב״ם, זה אפשר להסביר. למה שבעה כבשים ולא שמונה בקורבן מוסף, זה אי אפשר להסביר. כלומר, הכלל כן, הפרט לא. כן, הייתי אומר שבימינו, הנטייה בדיוק הפוכה, שנותנים הסברים לפרטי המצוות ולא לכללותן. כן? זה בדיוק העולם מתהפך משום. כן. טוב, בואו נמשיך. אפשר לקרוא בשני או... טוב. אבל אתה, אבל אם אתה, כן? אני קורא כאן במהדורה של הרב קפח בעמוד ע"ה, בעמודה הימנית, שורה שנייה. אבל אם אתה ממי שנשאו ליבו להתרומם למעלה הנעלה הזו, מעלת העיון, ושיתבהר לך באמת שהשם אחד אחדות אמיתית, עד שלא יימצא לו הרכבה כלל, ולא השערת חלוקה בשום פנים ואופן, אם כן דע, שאין לו יתעלה תואר עצמי כלל. ולא בשום מצב עניין, וכשם שנמנע היותו גוף, כך נמנע היותו בעל תואר עצמי. זה התקדמות לעומת הפרקים הקודמים שבהם למדנו על סגנון התורה. שהתורה הרשתה לעצמה להשתמש בתארים גשמיים מתוך הנחה שהקורא לא יתאה בזה.
אלא שהוא יבין שהתארים הגשמיים האלה קובעים בדעתו תארים רוחניים, כגון חי, מצוי וכדומה, ויכול ועושה. אבל מצד האמת, גם התארים האלה חסרי משמעות, כי מצד האמת אין לאלוה שום תואר עצמי על פי העיון. מה זה תואר עצמי? תואר עצמי, הכוונה תואר שאתה יכול להגיד שהוא באופן עצמי שייך לו. עצמותי. אבל מי שסבור שהוא אחד בעל תארים מספר, הרי הוא אומר שהוא אחד בפיו, וסבור במחשבתו שהוא רבים. כלומר, אתה אומר על אלוהים שהוא אחד. כן? שואלים אותך, לפי היהדות, לפי אמונתך, כמה אלוהים יש? רק אחד. אבל, תחשוב טוב טוב. האם האלוהים הזה יש לו יכולת? כן, יש לו יכולת. יש לו דעת? כן, יש לו דעת. האם יש לו חיים? יש לו חיים. האם יש לו גדולה? כן, יש לו גדולה. האם יש לו מידת דין? כן, יש לו דין. אז אם כן, עשית אותו רבים. נכון? למה? מה? אדם אחד יכול להיות... כן, אבל אדם אחד הוא לא אחד. כי האדם האחד הוא מכלול. זה לא נקרא אחדות באמת. זה אחדות סוגית. זאת אומרת, זה אחדות בכאילו. זה כמו שגם ליטר אחד הוא עשוי מכמה מיליליטרים. אז גם האדם הוא בעצם לא אחד, אלא הוא בכאילו אחד כזה. כן? אפילו האחד המתמטי הוא לא אחד, כי הוא שני חצאים. כן? מה שאין כן, האחדות האלוהית, שהיא למעלה מכל מושג. ולכן גם אי אפשר לתאר אותה במושג של אחדות באמת. כן? איפה בהכרה שלנו, ביום יום, אנחנו קולטים שמישהו אחד, שדבר אחד, הוא הכי גדול, הכי מוחלט, הכי... אנחנו לא קולטים את זה במציאות שלנו. הרב עובד פה על איזה משהו, כאילו, מה הלחץ? הלחץ הוא רוצה שאתה... אמר, הרמב״ם רוצה דבר אחד חשוב, זה הלחץ שלו, הוא רוצה שתדע את השם. כדי לדעת את השם, אתה צריך לא לטעות בו. כל טעות זה כבר לא ידיעה. זה עניין השכלי, כי השכלי זה דעת השם. כי זה, על זה נאמר בצלם אלוהים עשה את האדם, שזה השכל שעל ידו יודע את אלוהים. והפחיתות זה לא כשהוא אומר שזה פחיתות, הוא לא מתכוון להגיד גנאי במובן של... מוסרי? לא. גנאי שכלי? זה גנאי שכלי, ודאי. זה לא עניין של גנאי... נכון, כן. אז אם ככה, כל מה שאתה מנסה לדעת, זה שיש אלוהים. כי את האלוקים, הרי אתה לא יכול להבין את אלוקים. ממילא אתה גם לא יכול להבין את המעשים שלו. נכון. וגם את המילה יש, אנחנו אחר כך נצטרך למחוק, אבל בהתחלה מקבלים את זה. כלומר, אתה אמור לראות שיש אלוקים. זה המינימום של הטעות. זה הטעות המינימלית שמורשת לנו. כן, אבל אחר כך, גם זה אנחנו מתקנים. גם זה אנחנו יודעים שזה לא נכון. בסדר? טוב. וזה כן מה שאומרים הנוצרים, הוא אחד, אלא שהוא שלושה. והשלושה, אחד. קוראים לזה שילוש, נכון? כך דברי האומר, הוא אחד, אלא שהוא בעל תארים מספר, והוא, הוא תאריו, אחד. עם סילוק הגשמות וקביעת הפשוט המוחלטת, כאילו מטרתנו וחקירתנו אינה מילה, איך לומר, לא איך לקבוע בלימדו. ידוע באמת שבמחלוקות הפנימיות בנצרות, הוויכוח תמיד היה מסביב לקרדו. מה זה קרדו? זה מילה לטינית שפירושה אני מאמין. אני מאמין ש... עכשיו, מה הדבר שהנוצרי הטוב צריך להאמין בו? אז יש לו איזה 15 שורות של דברים שהוא צריך להאמין בהם. וכל הכתות הנוצריות רבות על התוכן של ה-15 שורות האלה. יש איזה מחסיר מילה, יש מוסיף מילה, מוסיף שורה, מוריד שורה. ועל זה הם יחרימו אחד את השני, וקבעו גם שההוא אין לו חלק בעולם הבא. מילא, אם הם היו מבינים על מה הם מדברים, זה טוב. אבל בדרך כלל הנוצרי פשוט לא מבין אפילו מה התוכן של הקרדו, רק יודע שזה מה שהכומר אמר לו לומר. השאלה אם הכומר גם יודע מה זה 1 שווה 3 ו-3 שווה 1, או שהוא סתם מבלף את עצמו. כן, אומר הרמב״ם, אלה האומרים שהאלוה הוא אחד, אבל יש לו כוחות מספר, בעצם אומרים כמו הנוצרים. ואין קביעת דעה, כי אם לאחר השכלה, כי קביעת הדעה היא אימות מה שהושכל, שהוא גם מה שחוץ למחשבה, כפי שהושכל במחשבה. ואם מושג עם דעה זו שלא ייתכן הפך הדעה זו כלל, ולא יימצא במחשבה מקום לתחיית דעה זו ולא השארת אפשרות הפקה, יהיה זה נכון. כלומר, אומר הרמב״ם, יש עוד מדרגה, שלא רק שאדם משכיל דעה מסוימת, הוא גם משכיל שאי אפשר אחרת. זה עוד מעלה. וכאשר תתפשט מן התאוות וההרגלים, ואתה בעל תבונה, ותתבונן במה שאומר בפרקים אלו, אשר יעבו בשלילת התארים, יתאמת לך הדבר בהכרח.
ואז תהיה ממי שמשכיל ייחוד השם, לא ממי שאומרו בפיו ואינו מבין לו עניין. ויהיה מכלל אשר נאמר בהם, קרוב אתה בפיהם ורחוק מכליותיהם. אלא ראוי שיהיה האדם מכלל משכילי האמת ומשיגיו, אף על פי שאינו אומרו בפיו, כמו שנצטבו החסידים, ונאמר להם אמרו בלבבכם על משכבכם, ודומו סלע, כלומר עדיף לשתוק ולהאמין אמונה אמיתית, מאשר לדבר ולומר אמונה שאיננה נכונה. טוב, זה הדברים פה תובעניים, שלום. הרמב״ם דורש מן האדם מאמץ אינטלקטואלי רציני, אבל מדובר בסופו של דבר בסוגיות יסוד של החיים שלנו. טוב. אולי אפשר לו גם חופש דעות. לא כל כך, לא. טוב, שלום.